נמסטה חברים, תודה שהצטרפתם אליי. בסרטון הזה אנחנו נלמד תרגיל נשימה, תרגיל נשימה מעולם היוגה. זה תרגיל נשימה שאני התחלתי איתו את תרגולי הנשימה שלי, וזה תרגיל נשימה שעד היום אני מלמדת אותו ומעבירה אותו, הוא מתאים גם למתקדמים וגם למתחילים. בעצם התרגיל נשימה הזה נקרא נשימות איטיות, ובתוך התרגיל הזה אנחנו לומדים להגביר ולחזק את יכולת הריכוז שלנו, מעצם זה שאנחנו מתרכזים גם בנשימה וגם בספירה. אז התרגיל מתבצע עם המטרונום. המטרונום נשמע כך. המטרונום סופר לנו את השניות. ואנחנו נרצה לשבת, בואו נתחיל ביחד. לשבת בישיבה נוחה, אפשר לשבת גם על הקרקע, אפשר לשבת על קורסה, אפשר גם לבצע את זה בשכיבה, את הסרטון הזה. העיקר שיהיה לכם נוח ותוכלו להישאר באותו המנח ולהיות עם הריכוז שלכם. אז בואו נבחר את המנח שמתאים לנו. אם זו ישיבה אז נעדיף שהגב יהיה ארוך. קודם כל ניקח 2-3 נשימות כדי להעביר את תשומת הלב פנימה. אז בואו נכניס ביחד את האוויר, ננפח את הבטן, את הצלעות, את בית החזה נרחיב, ונוציא לאט את האוויר החוצה. נעשה את זה עוד פעמיים. שאיפה, בטן מתרחבת, צלעות, בית החזה, כתפיים, נשיפה ארוכה החוצה. נשימה נוספת, נשימה איטית וארוכה, והקצב שלכם. כשהעיניים עצומות, נעשה סריקה מהירה על הגוף ונשים לב לישיבה שבחרנו. אז נתרכז בכפות הרגליים, שוקיים, יריחיים. נרצה להרפות את האזור, לשים לב שאין מתח מיותר או קיבוץ מיותר. האגן רחב. נתרכז בגב, עמוד השדרה, מהזנב לקודקוד הראש. נדמיין את קו האמצע של עמוד השדרה. אנחנו נתחיל בתרגיל. אז אני אפעיל את המטרונום ונרצה להשוות בין הכנסת האוויר להוצאת האוויר. אם אתם מכניסים 5 שניות פנימה בשאיפה, אז נרצה להוציא 5 שניות החוצה. בואו נעשה את זה לדוגמה. שאיפה, 1, 2, 3, 4, 5. נשיפה, 1, 2, 3, 4, 5. וככה אנחנו ממשיכים, שואפים 5, נושפים 5. וממשיכים שוב לאותו המחזור, 5 ו5. בעצם אנחנו מבצעים את התרגיל הזה בין 2 ל-3 דקות, שמנסים להישאר באותו הקצב של הספירה. אם המחזור הוא 5-5, אז 5-5, 7-7, 8-8, 10-10, 4-4. זה לא משנה עד איפה אתם מגיעים, העיקר שהנשימה תהיה שווה, שהשאיפה תהיה שווה לנשיפה. אז בואו ביחד נתחיל. שוב תוודאו שנוח לכם, אפשר כבר לעצום את העיניים. אם קשה לעצום עיניים אז אפשר להביט מטה לנקודה אחת. בקצב שלכם אפשר להתחיל לספור את קצב הכנסת האוויר ולאזן אותו לקצב הוצאת האוויר. וככה ממשיכים, משווים בין ההכנסה להוצאה.
עוד דקה כזו, להישאר עם אותה ספירה, לעקוב אחרי המספרים, להתרכז בנשימה. נסיים את המחזור, נשאר בעיניים עצומות, לקחת רגע 2-3 נשימות, להתבונן על הנשימה, לשים לב אם משהו השתנה, בתחושה, באורך של הנשימה. מוזמנים לתרגל את התרגיל הזה כל יום או בכל יום שאתם יכולים. אתם יכולים להוריד אפליקציה שנקראת מטרונום ולהתאים אותה לשניות כמו של השעון, או שאתם יכולים לעבוד עם שעון לידכם שמתקתק וזה גם יהיה כמו מטרונום. דבר נוסף זה לספור לעצמכם בלי אביזר, לספור לעצמכם את הנשימה ולאזן בין הכנסת האוויר להוצאת האוויר.